שלום לכולם ותודה שהצטרפתם לעוד סרטון הדגמה של Device Lock DLP. בסרטון של היום אנחנו עומדים לראות כיצד אפשר למנוע ממשתמשים מלשלוח קבצים מצורפים באימייל דרך הדפדפן, דרך תוכנות כמו ג'ימייל, וואלה או כל דואר חיצוני שבעצם ניתן להתחבר אליו מתוך הדפדפן. בואו נתחיל בהדגמה. יש לי כאן מחשב Windows 7. מה שאנחנו עושים זה פותחים את הדפדפן, נגלוש רגע לג'ימייל, נתחבר ונראה שכרגע המחשב הזה שהוא לא מאובטח מאפשר למשתמש לשלוח כל קובץ מתוך הארגון כלפי חוץ. ניצור פה איזושהי הודעה, נצרף אליה קובץ. במקרה הזה אני אבחר בתמונה של קואלה מתוך המחשב, התמונה המצורפת, אני שולח את ההודעה, ותכף נראה שההודעה הגיעה. שימו לב שעוד לפני שאני פותח אותה, אני רואה שיש לי כאן קובץ מצורף. ברגע שאני אפתח את ההודעה, אני אוכל גם לראות את התמונה של הקואלה. באותה דרך משתמש יכול בעצם לשלוח כל קובץ מצורף מתוך הארגון כלפי חוץ, משהו שאנחנו רוצים להימנע ממנו. אנחנו לא יודעים מה רמת האבטחה של שירותי הדואר החיצוניים האלו, אם זה ג'ימייל או אם זה כל שירות אחר. אנחנו רוצים לוודא שהמשתמש מעביר קבצים ליעדים חיצוניים רק דרך המערכות המורשות של הארגון, כאלה שעברו אישור של מחלקת אבטחת המידע, ולכן יש פה בעיה, ואנחנו כרגע נראה איך אנחנו פותרים אותה בקלות. בשביל לעשות את זה, אני עובר לשרת ה-Device Lock DLP שלי. יש לי כאן פוליסי שהכנתי מראש, שנקרא Block Webmail File Attachments. כרגע הפוליסי הזה הוא לא פעיל. להפעיל אותו אני אעשה קליק ימני, Link Enable, ואפעיל אותו בדיוק כמו כל פוליסי אחר של מייקרוסופט. לאחר מכן אני חוזר למחשב ה-Windows 7 שלי, מריץ פה את הפקודה GP Update/Force, שבעצם גורמת לעדכון מיידי של הגדרות הפוליסי על המחשב, וברגע שנראה שהפוליסי התעדכן, ניכנס שוב לג'ימייל וננסה לשלוח שוב איזשהו קובץ מצורף ונראה מה קורה. ברגע שהעדכון הזה חל, הוא חל על כל הדפדפנים ועל כל שירותי המייל החיצוניים. כמובן שבמידה ורוצים ניתן גם להחריג שירות מסוים כזה או אחר ולאפשר אותו. אני רואה שהפוליסי יתעדכן, אני פותח שוב את הדפדפן, נכנס לג'ימייל, הנה זה קורה. מגיע לג'ימייל, יוצר הודעת דואר חדשה, שולח אותה לעצמי, הפעם אני אקרא לה Limited, ואני מנסה לצרף קובץ. הפעם במקום הקואלה, נצרף את הפינגווינים, לחץ OK, שימו לב מה קורה. אני מקבל פה הודעה ש-Device Lock Security חסם אותי. אני יכול לראות גם מתוך הממשק של ג'ימייל שה-attachment failed, זאת אומרת המערכת לא הצליחה לחבר או לצרף את הקובץ. במידה ואני מתעקש לשלוח אותו עדיין, נלחץ על send, ג'ימייל מטריע בפניי שה-attachment הוא לא מצורף, ועדיין אם אני אשלח אותו, אני רואה שההודעה הגיעה, אין אינדיקציה לקובץ מצורף, ומן הסתם הקובץ גם לא מצורף. אוקיי? אני חוזר שוב, היכולת הזאת או ההגדרה הזאת בעצם תחול על כל שירות דואר חיצוני כרגע, שננסה להתחבר אליו דרך הדפדפן, ובמידת הצורך ניתן להחריג שירותים ולהגדיר למשתמש שמותר לו לשלוח דרך שירות, לדוגמה Office 365 של מייקרוסופט. עד כאן הסרטון הזה של Device Lock DLP. אני אשמח אם תצטרפו אלינו גם לסרטונים הבאים. תודה שצפיתם ולהתראות.